כן, לחצתי, גם מצלם עכשיו. נכון, עכשיו אנחנו במיטה ואנחנו אוכלים פוקולס, נכון? למרות שכבר צחצחנו שיניים, נכון? אז בגלל שאנחנו אוכלים פוקולס, אחרי שנגמור, מה נעשה? שתכננו אותו. נכון. ולמרות שהשעה כבר 10:30 בלילה, אנחנו הולכים לישון או שעוד יש לנו כוח? יש לנו כוח. הרבה או קצת? כמה הרבה? יש ככה, יש ככה. וכמה לי יש? ככה. ככה. אוקיי, בסדר. ועכשיו שאת אוכלת את הפוקולס, אז יהיה לך עוד יותר נוח? אוקיי, תודה. אז מה נעשה בכל הכוח הזה שיש לנו? שאלה, אם אנחנו אוכלים פוקולס, ואם אנחנו צריכים לצחצח שניים עוד פעם, ואם יש לנו המון המון כוח, אז מתי אני אלך לישון? אולי ככה. אולי עוד ככה זמן? כן. אוקיי, בסדר. ככה זמן זה בערך מה? זה בערך 10 דקות, או חצי שעה, או מה? אוקיי, בסדר, אז זה אומר שבערך נלך לישון בסביבות 11? בסדר, נראה לי תוכנית טובה. עכשיו, אתה אוכל הרבה פוקולס, אתה רוצה לשתות גם מים? אוקיי, שתי קצת מים תגיד לי, יש הרבה מים מוכנים, נכון? ומה עשינו עד עכשיו? צחצחנו שיניים. צחצחנו שיניים, אבל חוץ מזה מה עשינו? כל מיני סיפורים. נכון. מאוד. המצאנו גם סיפור. כל פעם אתה סיפרת ואני סיפרתי ואמרנו עבור אחד לשני, נכון? ומה עוד שיחקנו? כדאי לשתות קצת? לא שחקנו עבור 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 שלום. שחקנו, לא, סיפרנו סיפור עם עבור עבור עבור, אבל שחקנו משחקים של ססמי סטריט. כך. שלוף את המים. שחקנו משחקים של ססמי סטריט. זה היו משחקים יפים דווקא, נכון? כמה פוקולס עוד נשאר? יש עוד הרבה. לא צריך לדאוג. אפשר עוד לאכול כל הלילה, נכון? ומכל הסיפורים שסיפרנו, איזה סיפור? אתמול? אתמול. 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 אתמול
בכל זאת כדאי לשתות קצת מים? לא? יש לי גם... בוא נשתה קצת מים. זה יעזור לנו להוריד את הקונפלקט קצת. פוקולס קצת. עוד קצת? כל כך הרבה כוח להיות ער כל הזמן. זה בזכות זה שאתה אוכל הרבה? כן. טוב, אז תגיד, בזמנות חגיגית זאת שאנחנו אוכלים וערים ויש לנו זמן, אולי... אתה יודע מה זה ערים ב... אתה יודע מה זה ערים בן כזה? תגיד, מכל הסיפורים שסיפרנו, מה היה הכי מעניין? איזה סיפור היה הכי מעניין? לא. היה סיפור אחד שהייתי קטן, שלחתי לראות את הצבים. והיה סיפור אחד שנפלתי על השיח קקטוס ונכנס לי קוץ. והיה סיפור אחד שאנחנו המצאנו ביחד על הציפור שנכנסה לאמבטיה. אתה זוכר את כל הסיפורים? והיה סיפור אחד שקראנו פחדרון בארון. והיה סיפור אחד שקראנו על ניל ארמסטרונג. והיה סיפור אחד שקראנו על הבית של יעל, אבל הפסקנו באמצע, כי לא רצינו להמשיך, נכון? אז מכל הדברים האלה, מה היה הכי מעניין? לא יודע. אתה לא יודע? אתה לא יודע? שהכל היה מעניין. הכל. או להגיד שהכל היה משעמם. הכל משעמם. זה היה יותר מעניין או יותר משעמם? זה משעמם. משעמם. מה אתה אומר? אני משעמם. מה זה משעמם? כשזה לא מעניין. כשזה לא מעניין ואתה מספר את הסיפור ואתה עייף כזה וזה לא מעניין אותך בכלל. זה נקרא משעמם. אבל אתה שומע, אתה שומע את הקולות של השכן שלנו בחדר? מה זה אומר? שהוא כבר רוצה ללכת לישון. מה זה אומר? שאנחנו צריכים להיות בשקט. אנחנו לא יכולים לדבר בקול רם מאוד מאוד. לדבר בשקט. זה לא אומר שגם אנחנו צריכים ללכת לישון. סיימת? סוף סוף סיימת. אז מה עם הוידאו? אתה רוצה שנסגור את הוידאו או שאתה רוצה עוד להגיד משהו? זה עוד. אוקיי, מה אתה רוצה להגיד? פעם סיפרנו שיפורים כבר ולא זכרנו. ושכחנו הרבה, ביי ביי. ביי ביי.